אנחנו נמצאים בתעלת הניקוז המרכזית של ירושלים מימי הבית השני, והתעלה הזאת היא מעין מנהרת זמן שמביאה אותנו 2,000 שנה אחורה. אז אנחנו יורדים עכשיו 13 מטר מתחת לאדמה, למקום שבו נמצאת החפירה הנוכחית. החפירה הזאת מתנהלת מטעם רשות העתיקות ובמימון של עיר דוד. המחקר של השכבות שהיו כאן, של שכבות של סחף שנסחפו בתוך התעלה, מאפשר לנו בעצם להציץ עד לרגעי החורבן, שבהם אנחנו ממש מצליחים לזהות כאן את הרעב שבעיר, את הגבייה האיטית של העיר, את היעדר הממצאים, את היעדר המזון, שפתאום הולך ומצטמצם, ואנחנו רואים את זה פה. כל האזור הזה בעצם עד הגובה הזה פחות או יותר היה מלא בשכבות של סחף. התעלה הזאת שהייתה בעצם העורק הראשי של העיר, משקפת לנו את הדופק העירוני. ככל שאנחנו יורדים בשכבות, הדופק דווקא עולה, ואנחנו יכולים לראות עושר של ממצאים, כלי חרס נדירים, כלי זכוכית קטנים ויפים, ואפילו הצצה לתפריט של תושבי ירושלים בימי הבית השני, שאנחנו מזהים אותו דרך זרעים קטנים שהתגלו כאן, של ירקות ופירות. יש כאן עושר כל כך גדול של מידע, שהבאנו לכאן את טובי המומחים ממעבדות שונות, כדי לבצע כאן בדיקות מעבדה ולגלות מה שבעין אנושית אנחנו לא יכולים לראות. חורף אחרי חורף. נסחפו לכאן שכבות והורבדו אחת על גבי השנייה, עד לשלב שבו בעצם העיר ננטשת, העיר חרבה, ואנחנו ממש מזהים את השכבה העליונה של הנטישה בחלק העליון של השכבות האלה. בשכבה העליונה ביותר מצאנו נרות שמן שאופייניים ממש לשנים האחרונות של ירושלים בימי בית שני. אחת האפשרויות שאנחנו מעלים היא שהנרות האלה ירדו בידיהם של המורדים שמצאו כאן מסתור, ממש מטרים ספורים מכאן. בחפירה שערך אלי שוקרון, התגלתה חרב רומית, שהשתייכה גם כן לסיפור המסתור של המורדים פה בתעלה. זו חוויה לחפור במקום הזה, מתחת לאדמה בימים שלמעלה הכל סוער. התעלה הזאת נותנת איזושהי פרספקטיבה של זמן ושל היסטוריה ארוכה, וגם איזושהי תקווה לראות את האור בקצה המנהרה.